שאפו רבוש לזה. אבל השם טוב היה, אומר עוד פעם, מאמין שואלים בזה את יום השתיים. איך הוא מאמין? על ידי ייחודים נוראים, שהוא יודע... עכשיו, החלק הזה של ההתמודדות הזאת, זה ההמשך בהגמה. נחמן הוא ההמשך שבא שלנו בעניין הזה של הצעקות, בקרבטים, בצעקות האלה, בצעקות למעלה, ובשואלים זאבים שם, שהוא מאמין בשתיים, והוא פונה, זה הרב נחמן ההמשך. החלק של הסגות, של העומק של הבעל שם טוב שהשיג בחוכמה, שהוא השיג בחוכמת הקבלה בעומק נורא שאי אפשר להבין את העומק שלו. כל מה שאומרים היום בשמו זה כלום. אין כלום, למה לא אומרים כלום? אין כלום להגיד ממנו. זה השגות נוראות, אי אפשר להבין. זה אי אפשר להבין. זה ההמשך, זה הרבי משנה אוחד. זה הבעל התניא. החלק הזה של ההשגות, ואילו רבנו זה גדר, הצעקה שבדבר, מתוך הלב. עוד פעם, כל אחד מקבל, הרי זה לא אפשר לקבל את הכל, כמו שרב, כל אחד מקבל משהו אחר מרב, אדם הראשון עבר מועמד חמישה אנשים ירשו אותו. עשה ירש את הרגליים שלו, שאול, את הגרון שלו, צדקי אבשלום, את השיער שלו, כל אחד, גם הרבה השם פה, וגם לא הרבה השם פה, גם בגלל מזדיש, חילקו את הירושה הרוחני שלו בפעם. אדם בן ירש? הרבה השם פה. זה אחר? הרבה השם פה בקרפטים בישו. הוא הולך לבד, הוא הולך לבד, הוא קרפטים בשם. בודדות. זה העורף שלו, אני לא עושה עורף שלו.